והמעצר אתמול. עם האנשים האלה אנחנו צריכים לעשות עסקים. הם מחזיקים תינוק בן 10 חודשים, מחזיקים נשים, מסרבים לומר, זו דרישה שהם עליה רוצים לפוצץ את המסע ומתן. שישראל מבקשת דבר פשוט, תגידו שמות. מי חי ומי מת שנוכל לדעת את מי אנחנו מקבלים. לא, ישראל מפוצצת את העסקה על זה. רק שתבינו על מה מדווחים לכם בתקשורת, שישראל מפוצצת את העסקה. ישראל אומרת, אין בעיה, שיחזרו אזרחים לצפון, הכל בסדר. אני רוצה רק לבדוק אותם. אומרים, חס ושלום, לא תבדקו. אמרנו, לא אנחנו, בסדר, נביא כוח בינלאומי שיבדוק אותם. גם מותר, מה פתאום? זאת אומרת, אומר חמאס, אני רוצה להחזיר את כל החמושים שלי לצפון, ואף אחד לא יבדוק אותם. וכמו כן, הדרישה החצופה של ישראל, איזו דרישה חצופה? לשמוע את השמות של מי שבחיים, ולדעת מי חוזר. על זה ישראל, לטענתם, מפוצצת את המסע ומתן, בגלל הדרישה הזאת. לא, החטופים לא יחזרו. זה האויב, רק להבין. למי שלא סגור, למה המסע ומתן מתעכב. אגב, זו אחת הדרישות החשובות ביותר. איזו שאלה? זה נועד על מנת להגן על החטופים. איזו שאלה? אם אנחנו לא נעמוד על הרשימה של מי שנשאר בחיים, הם לוקחים בעצם לעצמם את הזכות להרוג אותם שנייה לפני שהם שולחים אותם אלינו. כי אם אנחנו לא יודעים כמה חיים וכמה מתים, אז רגע לפני הם יכולים לחסל אותם. אין ספק, אין ספק. חוצפה הדבר הזה שלא תיאמן. וזה פשוט לא יאמן שאנשים פה אומרים, ראש הממשלה אשם על זה שאני עסקת חטופים. הלו! הם לא מוכנים להגיד לך את השמות של מי בחיים. אתם רציניים?